שלום, שמי אברהם שיץ, אני יליד 1934, זאת אומרת היום אני בן 75. עבדתי במשך מעל 40 שנה בבנק, בתפקיד בכיר. לפני כשנתיים, בעת טיול ביפן, התחלתי לרגוש כאבים באגב התחתון, והלכתי לרופא המשפחה שלנו בקופת חולים. הוא אמר לי, Welcome to the club, אתה אדם מאושר, עד עכשיו לא סבלת בכלל בגב, תגיד תודה שכל השנים שעברו היו בסדר. שלחו אותי לבדיקות, לצילומים, לרנטגן, והבחנו שיש לי פריצת דיסק בין החוליה הרביעית החמישית. אחרי פיזיותרפיה שלא עזרה לי, הפנו אותי לכירופרקט. הייתי את שני כירופרקטים, פעם בקופת חולים, אחר כך בפרטי. זה עזר מעט מאוד, אבל זה לא פתר את הבעיה. בסוף הגעתי למנהלי מחלקות בבתי חולים, שניים, ואחד מהם אמר לי, אתה חייב לנתח, זה לא יעבור לבד, אם זה אתה סובל כבר שנה שלמה, אתה חייב לעשות ניתוח וזה לא בעיה, ואני עושה את המתוחים האלה, ואחרי יומיים אתה בבית. אשתי אחר כך אמרה, היא רוצה second opinion, והלכתי לעוד מומחה שחזר עכשיו עם שיטה חדשה אחרי השתלמות בארצות הברית, והוא גם כן אמר לי, תשמע, זה, אם עד עכשיו זה לא עזר לך, אתה חייב לנתח, אם לא תנתח אתה תגמור בכיסא גלגלים, אתה תאבד את השליטה על הסוגרים וזה יכול להיגמר לא טוב. ואז יצרתי קשר עם שינן שלו, ותודה לאל, הטיפולים שלו דווקא עזרו. אין לי כאבים, אני הולך זקוף, והחברים שלי רואים אותי זקוף והם אומרים, יופי, יופי שהתיישרת. וזהו, עד עכשיו הכל בסדר, אני מקווה שימשיך להיות בסדר. אין כאבים.